משפט אחד שאמר רזי ברקאי בתוכניתו בגלי צה"ל לפני כ10 ימים מעסיק את דעת הקהל מאז, וגם פוליטיקאים התייחסו אליה, גם הרמטכ"ל, גם מפכ"ל המשטרה, והשאלה היא מה משקלו של אבל פלסטיני לעומת אבל יהודי. רזי ברקאי שאל או רמז שהבלה של האם הפלסטינית, או ההורה הפלסטיני, והרצון שלו לראות את גופת בנו המת, סכינאי, טרוריסט, היא תשוקה עזה בדיוק כמו תשוקתו של הורה יהודי, להשתטח על הקבר או לראות את קבר הבן. השאלה הזאת נתייחס אליה לרגע ברצינות. האם באמת יש הבדלים בדפוסי האבל, או בעוצמת הרגשות, או ביחס למת, או ביחס לעולם הבא? ניסתה להשיב על זה האישה שיושבת כאן לצידנו, דוקטור מרם מסארווה, שכתבה את הספר הזה, שהיא דוקטור לחינוך במכללת אל-קסמי. שלום לך גברתי. פוליטיקה, פוליטידתיה. זה את טבעת את המושג הזה? כן, כן. הוא יפה מאוד. של שכול בחברה הפלסטינית. אז אני אשאל אותך שאלה ישירה. בהקשר של קונפליקט לאומי, שלובש אופי של קונפליקט דתי, האם לא יהיה זה נכון לומר ביושר שקל יותר אבלה של משפחה פלסטינית שחשה שבנה נפל על מזבח המאבק הלאומי ולכן יש תכלית למותו, אולי גם שמור לו מקום בגן העדן עם 70 הבתולות, לכן המוות הוא קשה, הגעגוע רב, אבל יש נחמה. אז נחמה, אני חושבת שבהחלט ישנה, ואני חושבת שהנחמה בעצם זה האסטרטגיה שהחברה הפלסטינית פיתחה במשך השנים, ועם בעצם התפתחותו של המאבק הלאומי הפלסטיני, כסוג של התמודדות, סוג של הבסת המוות. ויחד עם זאת, אני חושבת שכאבה של אם פלסטינית הוא לא שונה, ואב פלסטיני הוא לא שונה מכאבו של אב יהודי ואם יהודייה. האם יש איזה מדדים אובייקטיביים שבהם אפשר למדוד עוצמת אבל, למשל תחלואה כתוצאה ממותו של בן? אז קודם כל... או שיתוק חיי עבודה, או איזה שהם מדדים שבהם אפשר למדוד את עוצמת המהלומה. אז בעולם האקדמי אנחנו מתייחסים לזה כתגובות של שכול ואבל ואובדן. ובעצם התגובות האלה הן מאוד דומות. הממצאי המחקר שלי מראים שבעצם התגובות של האימהות הפלסטיניות והאבות הפלסטינים הם לא שונים בתכלית מתגובותיהם של אבות ואימהות ישראליות, ובכלל מתגובותיהם של הורים שכולים בעולם. אבל יחד עם זאת, אני חושבת... למשל, איך אתם מודדים? למשל, אובדן עניין בחיים, למשל דיכאון, למשל תחלואה, פיתוח סימפטומים פסיכוסומטיים. זאת אומרת, זה כל מיני דוגמאות שהם דומים בשתי הקבוצות. אבל יחד עם זאת, אני חושבת שהחברה הפלסטינית, ואגב, אני חושבת שבזה היא למשל לא שונה מהחברה הישראלית, היא הצליחה באיזשהו מקום לנחס את השכול האינדיבידואלי לטובת השכול הקולקטיבי. זאת אומרת, זה אחד המרכיבים בעיניי שמאפיינים את אופיו וטבעו של השכול הפלסטיני, שהוא הפך להיות שכול קולקטיבי ונוחס לטובת הכלל ולטובת, הייתי אפילו אומרת, המאבק הפלסטיני, ובזה בעצם השכול האינדיבידואלי הוא קיבל מקום פחות בולט ופחות התייחסות בחברה הפלסטינית. אני חושב שיהודים ואולי גם ערבים רבים נרעשים כאשר הם רואים חגיגה בעקבות מותו של שהיד. מחלקים סוכריות וכדומה, והמחזה הזה מזעזע את היהודים. המחזה הזה הוא מחזה שיש לו בעצם הקשרים תרבותיים עמוקים מאוד בתוך החברה הפלסטינית, ומי שלא מכיר את הקודים התרבותיים הפלסטיניים יתקשה מאוד להבין את זה. בעצם חלוקת הממתקים זה סוג של זפת אל שהיד, שזה בעצם האלטרנטיבה שאותן אימהות מקיימות לתהלוכת החתונה
שבדרך כלל היא מאחלת לבנה. ומכיוון שבנה לא זכה בעצם לחתונה הזאת בחייו, אז הוא יזכה לזה במותו. ובנוסף לזה, אני חושבת שיש גם הדרישה הזאת של למגר בעצם את הכאב של האמא, ובעצם אפילו לנתב אותו בדרך הזאת. אני חושבת שזה סוג של אמירה שהיא מכוונת גם לחברה הישראלית, שמצד אחד אני איבדתי את הבן שלי, אבל אני לא נכנעת בקלות. אז שני המרכיבים האלה ביחד, אני חושבת שהם מעצבים ועיצבו עם הזמן, כי זה תהליך מאוד מורכב, אבל עיצבו בעצם את המראות האלה. אני מודה לך מאוד, דוקטור מסורת. תודה לך.